יופי, הופעת בכורה. ואנחנו אל מופע חדש, אשר בימים אלה עושה את הצגות הבכורה שלו עלי במות בארץ. הסטאר שמיר עם אפרים שמיר ביחד, הערב כאן איתנו. ערב טוב. אני מבין שאתם מקפידים לומר הסטאר שמיר לחוד ואפרים שמיר לחוד, נכון הסטאר? בהחלט. לשים לב שאתם כבר לא נשואים. נכון. ואיך זה, איך זה, זה קצת לוקח מקום על המודעות ובכרטיסים. כן, אבל זה שווה את זה. לקח לנו הרבה זמן להתגרש, ואנחנו מאוד מרוצים מהמצב הזה. עובדה שאנחנו גרושים כבר 7 שנים, ונשואים היינו רק 2 שנים. כן. זאת אומרת, זה ממש שווה. זה מוכיח את עצמו. כן, זה מוכיח. כן, אצלכם הגירושים עלו יפה. עלו מצוין, והם מוכיחים את עצמם, והם פורחים. עד כדי כך שאתם שוב פעם ביחד. כן. מרוב שהתגרשתם, אתם שוב פעם ביחד. לצורך ההופעה בלבד. אני, על החזרות, על החזרות נדבר אחר כך. אבל מה נורא כל כך שיהיה כתוב אסתר ואפרים שמיר? קשה לי לענות על זה, זה לא נורא. זה פשוט לא נכון. זאת אומרת, בא מישהו מבקש כרטיס, יש לכם כרטיסים לאסתר שמיר ואפרים שמיר, זה קצת קשה לבקש את הכרטיס. אז זה יותר עניין שלנו, שאנחנו לא נתבלבל ונחשוב שאוי ובוי, אנחנו עוד פעם נשואים ונרגיש נורא. אז תעשו רוטציה, נגיד, אפרים פרס ואסתר שמיר, אגב, אפרים שמיר ואסתר פרס ברוטציה. אנחנו עושים את זה. איפה אתם הכרתם בעצם? תסלחי לי שאני מחזיר אותך לשנתיים, כן? אז אתה מחזיר אותי ללפני השנתיים, וזה דווקא נחמד. כן. אתה מחזיר אותנו לתקופה שאני הגעתי ללהקת הנחל, ואפרים בחן אותי. אני בחנתי אותה. כן? כן. והוא... קיבל אותך. הוא קיבל אותי, אני לא קיבלתי אותו. לא, את קיבלת אותו כעובדה. כן. אתה זוכר את הבחינה? כן, אני זוכר שאני בחנתי את המועמדים החדשים ללהקת הנחל, ורפי קדישסון נכנס אליי והעביר לי פתק. עוד מעט תיכנס בחורה מאוד אינטליגנטית ונורא מוכשרת. והיא נכנסה. ואתה, לא הייתה לך ברירה בתור עולה חדש? לא היית הרבה שנים אז בארץ, נכון? הייתי... יליד הארץ מעביר לך פתק, אתה מקבל... אני באתי ב-68, ולקרוא פתקים למדתי ב-69. אז הוא לא הבין מה היה כתוב שם. והתגייסת מתי? התגייסתי ב-70. איך אתה שרת שירי הנחל, מחרוזות שירי התנחלות, בעברית של עולה חדש? מה אתה זוכר מהשירים מהם? אני זוכר שהיו כל מיני כאלה מצבים חשודים. כן. נגיד, שנים לקח לי... אני באמת, אני למדתי את השירים בעל פה, ברצינות, כי אני לא ידעתי מה הם אומרים. אז שנים אחרי זה גיליתי משפטים, גיליתי משמעות חדשה למשפטים, אבל בוא נבדוק את זה. מישהו יודע מה זה רוטורינה למשל? מה זה מה? רוטורינה. רוטורינה? אחד חולם על רוטורינה. אה, כן. מה אתה חשבת? אני הייתי משוכנע שזה תת מקלע או משהו. יש בכלל בארץ משפטים כאלה. אתם מכירים את זה? שכשאתה נוסע בטנדר כתוב, אל תזרוק בדלי סיגריות החוצה. אתה תמיד חיפשת דלי בשביל לזרוק את הסיגריות החוצה. החוצה. כן. מי בחן אותך ללהקה? אותי בחן ללהקה אדון אפרים קישון. כן. ההוא ממכון ויצמן לפני כן. מה? זאת הייתה בשבילי חוויה יוצאת מן הכלל. א', לא הבנתי מה הוא אמר, כי הוא לא הלך לפי החוקים של ראומה. כן. הוא דיבר הונגרית כל הזמן. הוא הסתכל על הבחור מאוד מוכשר, שילך לצוות הוואי. באיזה שפה אתה? אתה נולדת בפולין, נכון? אני נולדתי בסיביר, באומסק, בסיביר. עד איזה גיל היית בסיביר? אתה? עד גיל 7. אתה מלידה היית ב... דנו אותך לזה. רגע, אז... שפוט מההתחלה. עד גיל 7? כן. אז כשאומרים קור סיבירי, אתה יודע מה זה קור סיבירי? זה כזה קור שכש... יש יום אחד שהטמפרטורה יורדת למינוס 50 מעלות, אז כשאתה בא למישהו ונותן לו מכה בתנוך של האוזן, זה נופל. ברצינות. אז ספר לי איך התחממת בארץ. כילד סיבירי שגדל ברוסיה? לא, בפולניה. בפולניה, כן. הגעת ארצה, וכעבור שנתיים אתה בלהקת הנחל. מה שרת לאפרים קישון בבחינה? את שיעור מולדת, בפולנית. את זה שיר מולדת, זה שיר מולדת שאלי מוהר כתב לו את המילים בעברית? כן, שיעור מולדת אגב. שיעור מולדת. ואתה כתבת לו מילים בפולנית בזמנו? כן.
תן לנו את זה בבקשה. בשביל זה אבל צריך שקט, ומשהו שאני מבקש מכולם, כן? זה שאם זה בסדר, אם זה ישמע בסדר, אז... תשאיר לנו את זה בפולנית, אבל תשמור על החטא ועין איפה שצריך. זהו. נעמה ומסקרף קוז'מי, לז'ימה וקראי, ומז'ניח סבויך סנך, וצ'וש פוברצה. אני הבנתי. אתה קלטת אותי. כן, אני קראי ארץ, נכון? קראי. כל מיני ידיעות אטוויסטיות צצו בי פתאום, ואתה יודע מה? אני פתאום מרגיש... רגע, אטוויסטי זה מדבק? שפרשם, מוגד שבי זפיטה שצוש. פופולסקו? כן. אונביה פופולסקו? כן. אונביה פופולסקו. אני, מה? סליחה, כוחניה. זרה. מינוטקה. רגע, מינוטקה. צ'יטי יש שבניה איזה כוחניה? מניה ונצה. יא מוגה לתרגם לעברית, סאוטי טרס אמרת? חופשי. את יודעת שהוא עוד קצת אוהב אותך, זה מה שאומר, בפולנית הוא אומר את זה מהלב. זה לא פלא. תראה, בעברית זה הרבה יותר קצר, אתה רואה? אז איך אתם מסתדרים במופע? איך נולד מופע לשני אנשים שהיו פעם נשואים, והם כבר לא, והוא עוד אוהב אותך פחות או יותר, כמו שאומרים פולנים? אני גם אוהבת אותו פחות או יותר. בוא נדבר על היותר. איך נולד הרעיון של המופע? קודם כל, זה שאנחנו עובדים ביחד זה לא חדש. כן. אפרים עשה איתי את התקליט האחרון שלי, קלף חזק. כן. הוא איבד והפיק. אז נוצר איזה שיתוף פעולה, ואחרי שראינו כי טוב, החלטנו... כמו שאומרים בירושלים, אודרוב לבמה. גם המריבות לא היו כל כך קשות כבר, והיה יותר... אז בבקשה, בואו, הדרך היא פתוחה בפניכם. זאת אומרת, אתה כהן אגב? לא. לא, אבל אני גרוש. אז אם אתה לא כהן, אז לכו אל הבמה, וביום ראשון ברבנות, אם הערב זה ילך טוב, בבקשה. גבירותיי ורבותיי, אל הבמה, אסתר שמיר ואפרים שמיר, בבקשה. ואנחנו אל שיר מתוך המופע נקרא כל העולם במה. אסתר שמיר כתבה את המילים, ואילו אפרים שמיר את הלחן. קופרודוקציה מושלמת. שנפלה לה פתאום כפפה, הוא כן אליי, לא אליי, יפה היא יפה, מה שיהיה
חטופה.